רק שיהיה מעשים, אז אני אוכל ויהיה תוצאה, אז יהיה שווה. עצם הרצון עצמו הוא העניין, כי האדם נמדד במה הוא רוצה. הכל הולך אחר הרצון, רבי נחמן אומר, הכל הולך אחר הרצון. הרצון הוא מתחיל את הכל, והמציאות, החומר, מתקיים לפי הרצון האמיתי הפנימי שלי. וזה מה שמדהים. אנחנו לא, כמו שאנחנו יצרנו חיים בינוניים, או חיים שאני עצוב בהם, או חיים שאני חולה בהם, או חיים שאני עני בהם, או כל דבר כזה, כי זה היה הרצון הפנימי האמיתי שלי. בתת מודע שלי, בעומק זה היה הרצון. הרצון שלי היה להיות בארצות המתים. הרצון שלי היה להתנתק מהמציאות הזאת. אז כמו שיצרתי את זה אז, והתנתקתי מהמציאות, עצם העובדה שאני רוצה להתחבר בחזרה, שאני רוצה לחיות, שאני רוצה להיות, שאני רוצה לאהוב, שאני רוצה לתת, אני רוצה להשפיע, אני רוצה להאיר בעולם הזה, אני רוצה לחיות בעולם הזה באמת, ולתת את הטוב שלי ולהאיר בו, זה הרצון שבונה ומחיה את כל המהלך החדש שלך. זה אחד הדברים הכי מדהימים שיש. בגלל זה יש פה עניין מאוד מאוד גדול לשמוח מאוד ברצון חדש. כשמתחילים לעלות רצונות, שהם רצונות של השפעה, שהם רצונות של נתינה, שהם רצונות של קיימות, שהם רצונות של לעשות את השליחות שלי בעולם הזה, שאני רוצה להתחבר פה, אני רוצה לשמוח, אבל מתוך מקום פנימי, לא מתוך מסכנות. שקשה לי וזה, ולמה אני לא שמח. לא, מדיבור כזה יפה, של אני רוצה להיות קיים באמת, בורא עולם. אני רוצה להיות בעולם שלך, תחדש לי את כל הרצונות, תחדש לי את כל המהות הפנימית שלי. אני רוצה להשפיע את הטוב שלי בעולם שלך. אני רוצה להיות בארצות החיים. אני לא רוצה יותר להיות בארצות המתים. ואז כל המהלך החדש הוא מתחיל מפה. וזה אחד הדברים הכי מדהימים. אז כשאני רוצה משהו חדש, ואני מביא רצון חדש, אל תמעט בו. אל תמעט ברצון הזה. טוב, נו, רצונות עד שיהיה מעשים. לא, עצם הרצון עצמו הוא העניין, כי הכל הולך אחר הרצון.